עונג שבת שלום, פרשת ויצא. אנחנו מתחילים תוכנית חדשה, הפעם עם אורחים חדשים, צריך להציג אותם, אין מה לעשות, אני עושה את זה בשמחה. ישי בעבד, מנכ"ל תפילין בית אל. שבת שלום לך. ערב שבת שלום. ברוך הבא. אני לא חושב שצריך להציג, אבל אני אעשה את זה בכל זאת. זמר, מלחין, יוצר, אני חושב שזה בית חרושת ללהיטים הכי גדולים שלנו אי פעם בארץ. אבי ומדינה. הגזמת קצת, שבת שלום. לא הגזמתי בכלל, ואתה יודע את זה, שבת שלום, ברוך הבא. בואי. שבת שלום, כבוד הרב יצחק גבאי. טוב, מלא עניינים יש לנו בפרשה הזאת, פרשת ויצא היא קדושה. אני רוצה לעשות ככה איזו סקירה, קודם כל, דובר על זה שיעקב כשהוא מגיע באחד המקומות, הוא מגיע לבאר ולא מצליחים להזיז את, לגלול את האבן מעל הבאר, ורק אחר כך שמגיעים כל ההורים, מגיע יעקב, גולל את האבן לבד מהבאר, זאת אומרת המים שבבאר משולים לשבת ולתורה, רק על ידי התקבצות של כל האנשים ביחד, יכלו לתת את הכוח הזה ליעקב, לגלול את האבן מעל הבאר, אנחנו יכולים להתקשר למשהו שהוא מעלינו, רק על ידי איחוד של כולנו, ציבור חיצוני שהופך לציבור פנימי. יש את כוח הצמיחה שמדובר עליו, אתה ידעת, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, זרעך יהיה ככל אשר על שפת הים. העניין הוא שבעצם ליעקב הוא אומר, וזרעך יהיה כעפר הארץ. הכוכבים, הם, כל אחד יש לו את הצורה שלו ואת האופי שלו וזה, ואפר הארץ, אתה יכול להכניס אותו גם כן, לקבץ אותו יחד, להפוך אותו לאחד, וכוח הצמיחה הוא באפר הארץ דווקא. לא בחול, החול לא יכול להצמיח. ודבר אחרון, שאנחנו נגיע אליו מיד, זה עניין הסולם, אבל לפני כן, אני רוצה שתשימו לב למשהו מעניין. בפרשה הבאה, יעקב מתחלף לו השם, מקבל שם חדש, ישראל. ישראל כולל את השמות של כל האבות וכל האימהות בשם הזה. בגימטריה זה 541, שזה 10, שזה 1. רק שאנחנו ביחד, אנחנו יכולים לקבל את השראת השכינה, את התורה במלואה. העניין הזה של הסולם. יעקב חולם חלום של סולם שמגיע עם הראש עד השמיים, מלאכים עולים ויורדים. קודם כל זה דומה למזבח. הרגליים נמצאות למטה והראש, ויש את העלייה של האשן למעלה. יש את העניין הזה של שאיפה כלפי מעלה. בכלל, שאתה עובד לפי סדר מסוים, לפי ספר שניתן לך מאבות אבותיך, ועובר בירושה, לא משתנה שם שום דבר, וכל מה שעושים לו מסביב זה רק פרשנויות, ופרשנויות של הדבר שהוא התמצית. אז יש לך דרך, אז אתה עולה בשלבים, אתה לא נופל מהסולם, אתה לא חובט בעצמך. אבל, רציתי לשאול אותך, כבוד הרב, הסולם זה בעל הסולם? זה על שם בעל הסולם מהזוהר? הייתי חייב לשאול אותך. בעל הסולם, למה הוא קורא את הספר שלו הסולם? כן. בגלל זה? בגלל החלום, הוא לא חלם על זה משהו. המשמעות היא שכל העבודה הרוחנית, כל העלייה הרוחנית של האדם משולה לסולם. למה? כתוב, והנה מלאכי אלוקים, על החלום של יעקב, עולים ויורדים בו. כותב הזוהר הקדוש וככה במדרשים. עולים ויורדים בו, מה זאת אומרת? ביעקב עצמו ובכל אדם ואדם. זאת אומרת, כל אדם משול לסולם, שראשו מגיע השמיימה בפוטנציאל, והוא מוצב ארצה, רגליו בארץ. ובעצם התפקיד שלו זה להתנתק מהאדמה, אדם מלשון אדמה, ולהגיע לדרגת אדמה לעליון, שזה המשמעות האמיתית של אדם. להתעלות בשלבי הסולם. לגמרי, זה הדרגה של האדם. יפה. ומספרים על איזה מלך אחד, שאותו מלך רצה פעם, אתה יודע, שאנשים יבואו לספר לו כל מיני סיפורים, מה הם חושבים עליו. אז הגיע איזה הלך, ואמר לו שהוא חלם בלילה, שהמלך נמצא בשלבים של סולם, סולם עם 100 שלבים, והוא נמצא ב-50. זאת אומרת, המלך נמצא במדרגה 50, בדיוק באמצע. המלך אמר לו, יואו, איזה יופי, מצוין, וזה, צ'יפר אותו, נתן לו הרבה מתנות. לאחר מכן, תראה, הוא הגיע עם מתנות, חשש מעין הרע, חם קצת עניינים, אמר, אני לא מספר לאף אחד, אבל אשתו לחצה עליו, מאיפה הכסף? אמר, תשמעי, הלכתי למלך, אמרתי לה, חלמתי. אמרתי למלך שחלמתי על סולם וזה, היא סיפרה רק לשכנה שלה, הכי טובה, החברה הכי טובה. היא סיפרה את זה לבעלה, אמרה לבעלה, אתה חייב ללכת למלך ולהגיד לו, לא במדרגה 50. אם הוא שאמר שהמלך נמצא במדרגה 50 מתוך 100, קיבל כל כך הרבה כסף, אז תגיד למלך שאתה ראית, חלמת עליו, תגיד, שהוא נמצא במדרגה 100. הוא הלך, הגיע למלך, אמר לו, חלמתי סולם, 100 מדרגות, אתה היית ב-100. המלך אמר, בואו, תוריד אותו למטה, תנו לו 100 מלכות, זה חלום רע זה. למה? הוא אומר, הסולם זה בעצם שהתפקיד שלי לעלות בו. ברגע שאני הגעתי לשיא, יש לי רק לרדת.
אני בעצם צריך לדעת שאם אני נמצא באמצע, אז אני עליתי יפה, אבל יש לי לאן לעלות. ואיך אפשר לדעת מתי אנחנו עולים? על ידי שאנחנו מסתכלים מה הגימטריה של סולם. סולם בתורה כתוב, והנה סולם הוצא בארצה בלי וב. סמך למדמם, זה ראשי תיבות של, זה גימטריה של סיני. כי בעצם סיני, זה מעמד הר סיני מתן תורה, על ידי... התקבצו למטה בהר. על ידי זה, של... ומה ראשון מגיע שם, עם מתן תורה שמגיע מלמעלה. על ידי התורה אנחנו מבינים מה המדרגה של לעלות ולהתעלות בסולם. נשים לו עוד משהו יפה. סולם עם וב. זה בגימטריה צום, בגימטריה קול, בגימטריה ממון. מה זה צום קול ממון? זה בעצם תשובה תפילה וצדקה. שעל פי זה אפשר להגיע לדרגות של התעלות וואי, בסולם. וואי. אז מה זה סולם? עם וב. בגימטריה קץ. על ידי שאנחנו נבין את המשמעות הזאת של העלייה בסולם, שכל בעצם הדרגה הרוחנית זה התעלות בסולם, שלבים שלבים, לא לקפוץ כמה מדרגות בבת אחת, ללכת בעלייה לפי הסיני, לפי התורה, אז נתקל לקץ הגאולה. לא מוצא חן בעיניי החוכמה הזאת שלו. הוא פשוט משתלט לי על זה. תענוג, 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 איזה יופי. כבוד הרב אפשר לקרוא לך, נכון? אתה רב. יש לנו בפרשה שלנו, והיקרא שם המקום ההוא בית אל, אתה בא מבית אל. נכון. אתה בעצם מקימי ישוב, עד כמה שאני מבין. אמת, לפני כ-30 שנה, כשמנחם בגין רקד בקדום ועם ספר תורה ואמר, עוד יקומו הרבה אלוני מורה. אז בבית המדרש דיברו אנשים שאין כל כך מי שיקים, אם לא יצאו מבית המדרש ויקימו, ואז זה ביטול תורה. ולכן... אבל זה לא ממש ביטול תורה, דבר כזה. יש מצבים, מצבי חירום... יש ביטול באיכות. במקום ללמוד תורה, אדם מקיים יישוב ארץ ישראל. הוא מקיים מצווה. אבל יש ביטולים באיכות. לכן חשבו תלמידי מרכז הרב להקים מקום תורה בבית אל. וכשיש מקום תורה, צריך גם מקום פרנסה. הכבישה של הארץ הוא גם בנטיעה. נטיעה משמעה פרנסה. ואז חשבתי, אני... מה הדבר שיכול בעצם להתאים לאנשים שהם שייכים לקודש, שהם באו מבית המדרש? ואז חשבתי על הקמת מפעל תפילין, ומאז הקמנו את תפילין בית אל, שזה בעצם המייסדים, ואני בראשם מתלמידי מרכז הרב של אותה תקופה. אתה מגיע בגיל... באיזה גיל אתה מגיע? אתה היית התשיעי שם, נכון? אני במקולת בבית אל מספר 9. ואתה היית אולי בן 9 כשבאת? כשבאנו לשבת הראשונה לבקר בבית אל, אז היו בספק אם יהיה מניין. והרבה פעמים היו צריכים להזמין חיילים שהיו מהאזור, מהסביבה, כדי שישלימו מניין. שאלו אותי, האם בוודאות נגיע כדי לספור ולדעת שיהיה מניין לאותה שבת? הנה, והיה. והיום אלפי אנשים כמובן גרים בבית אל. אנחנו מדברים על יעקב, אבל אנחנו אי אפשר לשכוח שמדובר גם על אמהות. עד כמה שאני יודע, לאמא שלך, זכרונה לברכה, קראו לאה? לאמא שלי קראו לאה. ולפי מה שאני מבין, יש גם קווי דמיון בין לאה אמנו ל... כן, כתוב על לאה שעיני לאה רכות. כן. ככה כתוב בפרשה. זה מעניין שילד רואה על אמא שלו שהיא עיניים רכות. ואני תמיד ראיתי את עיני אמי עיניים רכות. היא הייתה טובת לב. אחת שעושה בשביל האחרים, לפי דעתי יותר מדי, כן. לא צריך להגזים בשום דבר בחיים, והיא הייתה מגזימה לעשות לאחרים, אפילו שהיא עצמה לא הייתה מסודרת. אז ראיתי את זה בעיניים שלה, שהטוב לב שלה נשפך. אבל אין יותר מדי, אתה יודע מה? יש. אין, אתה יודע, כל אחד על פי מידתו. יש יותר מדי. אברהם, כשהוא נתן חסד, הוא, זה בלי חשבון, אתה יודע, ואתה יכול להסתכל על הבן אדם ולהגיד, אברהם, תירגע. עזוב את אברהם, יעקב. הוא אומר יותר מדי, מפני שהיא הפחיתה ממנו קצת. לא, אני לא נראה לי. בזה שהיא נתנה לכולם. כל ילד חושב שאמא שלו מפחיתה ממנו, שהיא נותנת לו. תשמע, אני לא חייתי את המספיק שנים כדי לתהות על קנקנה במדויק, כי כשהייתי בן 12 היא נפטרה. אבל אתם מדברתי על אברהם, אני ספרתי את המנחה ששלח יעקב לעשיו. וואו. אתה יודע כמה כסף זה מה שהוא שלח לו? כל כך הרבה. מה, הוא היה כזה עשיר גדול, יעקב? כן, כן. ואברהם בכלל, אברהם בפרשת, פרשה שהוא שולח את אליעזר, איזה פרשה? שהוא שולח להביא את רבקה ליצחק, חיי שרה. כל הגמלים? כן. הוא את כל הרכוש נותן לו.
עזוב, לא תתן, אתה, יש לך כל כך הרבה רכוש, יש לך כל כך הרבה מה לתת. מה, אתה, אז תיתן רבע מהרכוש שלך. אף אחד לא יתלונן. אז יש יותר מדי. הוא הכל נותן, אתה יודע למה? אז אתה מסכים איתי שיש יותר מדי. לא, אתה יודע למה זה לא יותר מדי? כי הוא ידע שזה ההמשכיות של, של, של עם ישראל, הוא אמר, אני שם את כולי בעניין הזה. כל כולי בעניין הזה, יחד עם הילדים שלי והנכדים שלי ומי שיצא מהם. ואמא שלך, על ידי הנתינה הזאת שלה, היא נתנה לך ולילדים שלה הרבה מעבר מה שבכלל יכולים להרגיש. זאת דעתי. נתינה אבל, היא קבלה. כן. שהיא נותנת הרבה, היא מהווה צינור לשפע האלוקי שבא אליה. כן. ואף פעם היא לא תחסר. בדיוק. אבל בצדקה, בדיוק. אם אדם נותן יותר מדי כסף, בדיוק. ובסוף הוא יהיה עני, והוא יצטרך לצדקה, אז חזל עשו את זה. שמה הוא ייפול על הבריות, אבל אם היא תיתן חסד עם עיני הרכות והיא טובת לב, כן. אז לא יחסר לה חסד לעולם, אלא רק יוסיף. ואולי בזכות זה יש לך את החסד של השירה הרגשית שבאה ממנו. בוודאי, ואני מבין שגם אבא שלך היה איש מיוחד מאוד. אבא שלי היה חזן, היה זמר. היה מורה. היה מורה. הוא לימד תלמידים. לקרוא תורה, לימד אותם את הטעמים, הוא לימד אותם שירים, הוא לימד אותם חזנות. הוא עשה את זה עד סוף ימיו, עד סוף ימיו הוא עשה את זה, ותמיד זה היה בהתנדבות, זה נורא מעניין. כי זה היה חלק מהיום יום שלו, אבא שלי היה מתפלל 3 פעמים ביום, וזה בבית כנסת, לא בבית. כן. הוא היה קם 4:30 בבוקר, ואני יחד איתו, מעיר אותי, גם כילד, הוא לא... לא הניח לי, מגיל 5, אני 4:30 בבוקר קם איתו, הולך לבית כנסת, מתפלל שחרית. אחרי הצהריים הוא היה מקדים, מגיע לבית כנסת למנחה, במקום ב-4, נאמר, זה ב-3, ומ-3 עד 4 הוא היה מלמד ילדים. הוא היה מגיע לפני בשביל להתכונן לשיעור וזה? לא, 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 הוא פשוט, הוא מזמין את הילדים שעה לפני, והם היו שם ילדים. יפה. טוב, עכשיו הוא חזן וגם זמר, ומן הסתם כנראה אתה... ירשת את זה ממנו. כן, אני חושב שכל הגנים של המוזיקה באו מאבא שלי, כי במשפחה של אמא שלי אין אף אחד שנותן קולו בזמר. אז אנחנו גם כן רוצים ליהנות מהקול שלך, וליהנות מאחד הלהיטים, בעצם אחד הלהיטים הכי גדולים, אל תירא ישראל. אתה יודע שזה השיר הראשון שכתבתי בחיי? מה? בכלל. זה השיר הראשון שאיתו התחלתי לכתוב. ואתה תיארת לעצמך שזה יהיה שגור כמעט בכל פה? לא תיארתי לעצמי שום דבר, אני התכוונתי לשלוח שיר לפסטיבל, ואם הוא יתקבל, להציע את עצמי כזמר. אז הוא יתקבל, אבל אני לא הפכתי להיות זמר. בן כמה היית? 21. וואי, אל תירא ישראל.
מאז חידש שמה בן ישראל, איך שלח חרבו שם האלוהים. טעמים רבים זה הטעמים, זה הטעמים. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישעד מי לא נראה, מי לא נראה. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישעד מי לא נראה, מי לא נראה. קודם כל, אתה הרמת לנו פה את האולפן עם העיבוד הזה. פעם ראשונה שאני שומע את העיבוד, נכון? זה לא משהו שהוא... זה, האמת שזה הוקלט לפני 3 שנים וזה חידוש. זה חידוש, כן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, רבותיי. כבוד הרב, יש משהו מיוחד בקשר בין לאה לרחל, מעבר לכל הסיפור שקרה שם עם יעקב? האם יש משהו בעומק יותר שמקשר את לאה לרחל, כמו יעקב ועשיו שהם יצר הטוב ויצר הרע? האם יש משהו שם? בטוח, יש לפי המבט שלך, אני קולט שיש משהו. כן. המשהו שמקשר זה בדיוק המשהו שמחלק, שגורם להבין שזה בדיוק שני הפכים. אבל שזה נשיאת הפכים בכלל ביהדות, כמובן. כן, הכל זה קשור. כן. כמו שיצר טוב ויצר הרע, זה שני דרכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרת. בדיוק. בכל לבביך. אבל מה המשמעות שבאמת לאה ורחל על פי הקבלה? אז יש מושג שנקרא, אני לא הולך להסביר כרגע מה זה, כי זה יהיה 3 שעות, אבל יש מושג שנקרא זעיר אנפין. לאה נקראת חצי עליון דזעיר אנפין, רחל נקראת חצי תחתון. כלומר, יש מושג שנקרא כל 7 ספירות תחתונות, נכון? חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. יש בכל אלו, בכל ספירה וספירה, יש את כל החלקים שבפנים. כמו שאנחנו יודעים, ספירת העומר, זה 7 כפות שבפה. בחסד יש גבורה שבחסד. יש גבורה שבחסד, בדיוק. אז בעצם, לאה נקראת גבורה שבגבורה, ורחל נקראת חסד שבגבורה. עכשיו, לאה ורחל, כתוב שהם היו תאומות. שתיהן נולדות באותו יום. מתי זה בדיוק היום הזה שהן נולדות? כתוב שזה היה באותו יום שיצחק מברך את יעקב בברכות, שהוא גנב מעשיו, באותו יום שהוא מברך אותו, כתוב שבזוהר הקדוש שבאותו יום נולדו לאה ורחל. מה המשמעות? שזה יצחק הרי נקרא גבורה. כשיצחק מברך את יעקב, מה שקורה כאן בעצם, הוא נותן פה כוח לשני הכיוונים. יש פה את יעקב ויש פה את עשיו. מה זה יעקב ועשיו? עשיו גם כן, הרי הנשמה שלו נשמה מאוד מאוד גבוהה. המקום שלה בעצם זה מקום משורש הנשמה של לאה. אנחנו יודעים שזה גם היה אותו זיווג. רחל מיועדת ליעקב, לאה מיועדת לעשיו, על פי הזיווג של הנשמה. ומה שקורה זה, עשיו, מכיוון שהוא נקרא באותו מקום עליון של חצי עליון דזעיר אנפין, מי שיכול לקבל את השפע שלו בעולם הזה, זה רק החיצונים. אין לכוחות הטוב שליטה מהכוח הזה. גם ללאה אותו דבר. אין לכוחות הטוב יניקה מהכוח הזה שנקרא לאה. לאה רק... ועשיו זה אותו דבר? כאילו, מבחינת המידות? ברמה מסוימת, בהשפעה. מבחינת ההשפעה הם אותו דבר. אוקיי. כלומר שההשפעה היא של לאה ושל עשיו, בעצם זאת אותה השפעה, כי גם כן הם זיווג. ואנחנו יודעים שהזיווג, כמו שכותב הארי הקדוש, שהזיווג של לאה משורש נשמתה, מי זה היה? עשיו. עד שלאה מגיעה ובוכה, ועיני לה רכות, המשמעות היא לא סתם מלשון היופי של העיניים, אלא הכוונה היא רכות מלשון שהיא בכתה דמעות, בכתה בדמעות שליש עד שנשרו לה הריסים. זה לא סתם בכי של קיקיקי כמה רגעים שתינוק בוכה, אלא זה בכי נונסטופ שהיא בוכה על מה? היא לא רוצה להיות חצי מנשמת עשיו, היא לא רוצה להיות חלק מהנשמה, היא רוצה להיות הנפש התאומה של עשיו. והקדוש ברוך הוא שומע לתפילה שלה, ואגב, זו הפעם הראשונה בתנ״ך שאנחנו מוצאים, שהקדוש ברוך הוא שומע לבכי, עד כדי כך שמשנה את הנשמות גם כן. על מה היא בוכה? אני רוצה להתחתן עם יעקב הצדיק. והקדוש ברוך הוא שומע לתפילה שלה, ומה קורה כאן? לא, הוא שמע את הבכי של ישמעאל גם. לא שהוא לא עשה כזה מהלך, כן, כמובן. כן, אבל נכון, הוא שומע לשמעתיך, הוא שומע לתפילה, כן, של אברהם על זה. נכון. ומה שקורה זה, היא בוכה, והקדוש ברוך הוא מכניס ג'וק ללבן הארמי, להחליף את הקלות, הסצנה הידועה של החלפת הקלות ידועה מהתנ״ך, ומה שקורה זה, הוא מכניס את לאה, כדי שמה? לקיים את התפילה שלה, את הבקשה של לאה, להיות חלק מנשמת יעקב ורחל, הקדוש ברוך הוא משנה משהו בנשמות, והיא זוכה להיות חלק מנשמת יעקב ורחל. מתי זה מתרחש? החלק הראשון עכשיו בעצם אין השפעה ללאה בעולמות הטוב. אז איך יעקב יכול לנהוג השפעה מלאה? נכון. הרי בעצם היא שייכת לעשיו. נכון. מתי זה קורה? כאשר נולד הבן הראשון. איך קוראים לבן הראשון? ראובן. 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 למה? כתוב שלפני כן, וירא השם כי שנואה לאה.
נכון. כאילו יעקב שנא אותה, אפשר להבין כזה דבר, מדברים פה לא עלינו, דברים פה, יעקב אבינו, הוא שנא את אשתו, חס ושלום, אלא מה הכוונה? את ההשפעה שלה. ההשפעה שלה זה בעצם השפעה כמו של עשיו. ודאי שהיא קדושה, התאורה, זכה. נקודת העשיו שבה הוא שנא. נקודת העשיו שבה, כלומר, נקודת ההשפעה שיונק, שיש לחיצונים יניקה ממנה. ולכן, כשנולד הבן הראשון, ראובן, מה אומרת לאה? כי ראה השם בעוני, כי אתה יאהבני אישי. מכיוון שעכשיו הוא יאהב אותי, למה? כי הנה יש פה עכשיו משהו בינינו שגרם לחיבור, תעודה וסימן לייחוד שתי הנשמות הללו, שזה יעקב ורחל עם לאה. הנה, עכשיו אני קשורה לנשמת יעקב ורחל. זה עוד לא נגמר, זה רק התחיל. מתי זה הגיע לשלמות של חיבור? מתי לאה נהייתה באמת חלק מנשמת יעקב ורחל? כאשר נולד הבן השלישי. השלישי. שלוש זה חזקה. נכון. מה זה שלוש? מי זה היה הבן השלישי? יעקב זה השלישי. נכון? ומי קרא לבן השלישי? איך קראו לבן השלישי? לוי, ראובן שמעון לוי, למה לוי? כתוב שם בתומר, לאה אומרת, הפעם יפה, הפעם ילווה אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה בנים, על כן קרא שמו לוי. מה זה ילווה אישי אליי? בעלי ילווה אותי, לאן? לקאנטרי, למרכז העיר, לאן? לאיפה? הכוונה היא, מכיוון שהנשמות הולכות יחד בעולם העליון, כלומר, זוג שהם כאן בעולם הזה, זוג משורש נשמתם, מתאחדים, זה בעצם אותו זוג שיהיה בתחיית המתים, זה אותו זוג, כי זה בעצם נשמה אחת שיורדת לעולם הזה ומתפצלת, זה אותה נשמה. אומרת לאה, פעם אחרי הבן השלישי, לבי שאלה, הנה, זכיתי כרגע בבן השלישי, להתחבר לנשמת יעקב ורחל. ועשיו עד היום לא קלט את זה. ועשיו, מה עשיו עושה? עשיו מגיע ורוצה להיכנס לתוך מערת המכפלה, כי הוא אומר, יש פה את הזוגות, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, ולאה קבורה כאן, רחל ובית לחם. אז מי הזיווג האמיתי של לאה משורש נשמתה? אומר עשיו, אני. מה שקורה זה שחושים בן דן נותן לו כפה, הראש שלו נכנס פנים על המערה, כן, והגוף יצא כן, החוצה. למה? כן. כי בפוטנציאל לעשיו יש את שורש הנשמה של לאה. וואי, וואי, הוא אמר לי לפני התוכנית, הוא אמר לי שזה הולך להיות לך דיבורים גבוהים, אבל זה חזק, כבוד הרב. שים לב מה קורה בסוף לאה, איזה אותיות זה? אוהל. יעקב נקרא אשתם יושב אוהלים. נכון. אחרי זה, לאה זכתה להתהפך ולהיות מבחינת אוהל, אוהל, להיות חלק מיעקב. טוב, די, נו, עכשיו הרגת אותי לגמרי. כבוד הרב, ישי, לא גבי. טוב, אתה מקים את המפעל הזה של התפילין. עכשיו, אנחנו בעצם עוסקים בתוכנית שהיא שבת, אז בוא תקשור לי את התפילין לשבת. לא, זאת אומרת, קשרתי כבר היום, אבל תקשור לי את זה לשבת. אז אני אקשור את זה בסוף. אבל בהתחלה, הפרשה שלנו, כולה עניינה של ארץ ישראל. מלאכי אלוקים עולים ויורדים, אנחנו רואים מלאכי ארץ ישראל, הם יורדים, הם לא ילוו אותו לחוץ לארץ, ומלאכי חוץ לארץ, הם באים כדי ללוות אותו. כל המהלך של הפרידה מארץ ישראל היא פרידה קשה ליעקב. וארץ ישראל היא בעצם הבטחה שנמצאת לנו בתוך התפילין. בתפילין יש לנו ארבעה פרשיות. הפרשיות הרגילות שכולם רגילים זה שמע ישראל והיה עם שמוע. שזה כל יהודי, גם כשהיו בגלות והלכו ברכבות להשמדה, אז יהודים צעקו שמע ישראל. כל יהודי הוא בעצם יודע שיש זהות יהודית. הרבה פעמים הוויכוחים הם על החיוב בכל המצוות לפרטיהן ולדקדוקיהן. אבל זהות יהודית, כל אדם רוצה שיהיה גם לבנו. הרי ללא זה לא היו מגיעים לארץ ישראל בכלל. אז בעצם מה... אז כל המהלך שלנו הוא מהלך של ארץ ישראל. בתפילין עצמם, דבר ראשון, יש את ההבטחה על ארץ ישראל. בסוף פרשת והיה עם שמוע, אנחנו אומרים, שצריכים לשמור את כל החוקים, את כל הזהות, את כל התעודת זהות של היהדות, צריך לשמור כדי למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם לתת להם. גם בפרשה הראשונה של קדש לי כל בכור, אנחנו רואים שלמען תהיה תורת השם בפיך, ועל ידי זה, כי ביד חזקה הוציאך השם ממצרימה, ממצרים, ושמרת את החוקה. אם שומרים את החוקה, מגיעים לפרשייה השנייה, והיה כי הביאך אל ארץ הכנעני, כאשר נשבע לך ולאבותיך. כלומר, ההבטחה לארץ ישראל, הזכות קיום של ארץ ישראל, בעצם אנחנו אומרים את זה כל קשורה, יום. קשורה בעצם לקיום החוקה, קיום החוק. כן. וזה בעצם האות. תפילין הם אז, אות, אז... שבת הוא אות, רצית קשר. כן. הפסוק אומר... מעבר לזה שבשבת אנחנו אומרים... והיה לך לאות על ידך. אות זה תפילין,
שבת, כי אותי בני וביניכם. עוד ברית. וגם ברית המילה היא בעצם האות שמקשרת, וכריתת הברית הזאת היא האות ביני ובין בני ישראל. היכולת להתחייב בקיום החוקה, בקיום התרבות היהודית, זה קשור לשלושה דברים. דבר אחד, כולם מקיימים מיד, וזה ברית מילה. אין כמעט אדם ביהודי... דווקא המצווה שקשורה בגוף ובבשר. וקשה. אבל לא שואלים את הילד. לא. אז הרבה שאומרים, לא שואלים את הילד, זה לא חוכמה. אלא כשהאבא עושה כן. ברית לבן שלו, כן. הוא אומר, כמו שעשו לי, זה לא לרעה, אלא אני בוחר את זה לטובת בני. אני רוצה לקשור אותו לעם היהודי. כן. ולכן בעצם הפרשה שלנו כולה היא פרשה של פרידה מארץ ישראל עם קושי עצום. ועם הבטחה בפירוש בפסוקים. שאנחנו אומרים הבטחה לזרעך. כן. כמו שאמרנו בעצם זה לאפר הארץ, נכון. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. ולזרעך בסגול. לא לזרעך, לזרעך אתן את הארץ, ככה מופיע באמת. אני אגיד, אתה צריך להבין... אנחנו נברר את זה אחרי התוכנית, אם נרצה השם. אתה צריך, קודם כל אני רוצה להגיד לצופים, היה לנו פה קודם ויכוח אם זה בסגול או אם זה בפתח. אביו ואיש... לא, לא, אני מדבר על הלמד, אבל הלמד אין פתח מתחת ללמד. אין עולה. הוא שאמר. אין עולה, אין צרה, אין סגול, אין כלום. ישבה, זה עול. עול, עכשיו, למה הוא ככה, אתה יודע? אבא שלו הוא מורי. לא רק שאבא שלו מורי. אתה יודע באיזה גיל הוא עלה לתורה? בגיל 3. נכון? כן, כן, אבא שלי היה היסטרי. אבל אתה מבין את הפסיכוזה בזה? כן. זה לא הגיוני. נכון. מדהים. אבל אצלנו כל הזמן... אתה חייב להודות, יש לך משהו שם. תשמע, אצלנו בבית, כל הזמן היה תפילה, כל הזמן היה תורה, כל הזמן, כל הזמן. אבל זה כאילו היה חלק מהמוזיקה של הבית. חלק מהמוזיקה של הבית זה התפילה. והמוזיקה לאו דווקא הייתה בשמחות או... כי אתה יודע, יהודי תימן הם גזרו על עצמם לא להשתמש בכלי נגינה עד שיבוא המשיח או עד ש... כן. אז גם כשהם שרו, אז הם שרו בלי כלי נגינה. אז... זה מדהים. הוא, אני הייתי, כבר נראה, הייתי מוזיקלי. כפי הנראה לי כבר אז קליטה טובה ו... קלטתי מוזיקה וגם קריאה, אני בכלל, יש לי קליטה לשפות נורא מהר. זה בגלל המוזיקה כנראה. כן. אז באו... כמה אחים אתם? בגיל 3.5 אני עליתי בבית כנסת וקראתי את מברך שישי, אבל אני אגיד לך את האמת, אני לא קראתי. אני כבר זכרתי בעל פה. זה עוד יותר, אתה מבין? אני זכרתי בעל פה, זה כמו לשיר שיר, אתה מבין? אתה יודע איפה לעצור, לתת למתרגם, לתרגם, ואז אתה ממשיך את הבית השני, זה כמו שיר. אתה זוכר היום גם משהו מזה? בוודאי, מה זה? אפשר... אל תגזים, אבל יש לי שאלה לשני הרבנים שיושבים פה, שאלה קשה אולי. אני, כשקראתי את פרשת ויצא, הבנתי שיעקב אבינו לא האמין באלוהים. יעקב אבינו לא האמין באלוהים עד לאותו תנאי שהוא עשה עם הקדוש ברוך הוא, אם תציל אותי מיד אחי, מיד עשיו וזה, והיית לי לאלוהים כל הימים. ובברכה, שהוא בא לבקש מיצחק ברכה... אתה לא מבין איך לקחת לי את השאלה. אה, לא, אתה יודע... אתה גם נביא. פעם ראשונה שאני... כמה כישרונות בבן אדם אחד. מגיל 3 יודע את זה מנבואה. אבל אתה מבין? פעם ראשונה שאני פוגש... אתה יודע, כילד אתה קורא את זה ואתה... בסדר, אתה... אבל כשקראתי את זה עכשיו, אני אומר, הוא אומר לו, תברך אותי מפי אלוהיך. לא אלוהינו. נכון. אלוהיך, הוא אומר לי, יצחק אביו, אלוהיך. זאת אומרת שהוא לא היה... שהוא האמין באלוהים, רק את ההתחייבות על המצוות. לפי מה שכתוב. כתוב, אין זה... עזוב, אני לא הולך, עזוב מפרשים. עזוב, מה שכתוב. מה שכתוב, כתוב שהוא לא האמין. והוא הבטיח שהוא יאמין באלוהים, אם הוא יציל אותו מיד עשיו. לפני הפסוק שאתה אומר, יש את הפסוק שאומר, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער שם, זאת אומרת שהוא הכיר באלוקות. אלא, הוא אמר, אני אתחייב. אבל לא אלוהי אביו. נכון, אני אתחייב שהוא יהיה האלוהים שלי. כל זמן שאתה אלוקי אביו, אין לי בעיה. ואני אקיים את המצוות, אם הוא יעשה את התנאי שקבענו. המילה לי,
אז הרב, השאלה שלו הוא שואל, זו שאלה מאוד חזקה, כי בעצם מה אתה עושה תנאים עם אלוקים? כן. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא יביא השם עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, אז ויהיה השם לי לאלוקים, ואתה יודע מה, אבל יש לי תנאים עם אלוקים. זו שאלה מאוד קשה, שהרבה שואלים אותה. והמשמעות היא רק ממש בקצרה להבין את מה בכלל התנאי פה. זה לא היה התנאי שהוא עושה תנאי עם אלוקים, אלא אם אתה תעשה לי את האוכל הזה ותיתן לי את הבגד ללבוש, אז אני אאמין בך. ודאי שלא, אלא הכוונה היא, אם אני בוודאי שאני אקיים את כל התורה ומצוות, הכל אני אקיים. זה לא כתוב. אלא אם כן, אני אסביר לך מה קשור לרבנו. אתה מפרש עכשיו. אוקיי, זה פירושים, אבל לא שלי, אלא פירושים מסתכל ברבנו בחיי, אחד מגדולי המפרשים, והוא כותב שעל פי הקבלה, המשמעות היא של המילים האלו, זה נדר. כלומר, יש מושג של קבלת המצוות לעשות אותה בגלל שאני מחויב מאלוקים, ויש נדר שאני מתחייב לעשות את זה. ופה הוא אמר, והיה השם לי לאלוקים, כלומר, אני מקבל את זה לי, מה זה לי? ודאי שאני מחויב בזה. מה המשמעות שלי? והיה השם לי לאלוקים, אני מקבל את זה עליי בתור נדר לקיים את המצווה. כתוב, ויקר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוהים נדי, זה נדר גמור. ואיך תסביר את זה שאומר לי יצחק אביו, יברכן בשם אלוהים, אלוהיך. לא אלוהים. כי כל זמן שאני לא לקחתי על עצמי התחייבות, כמו שהרב ישי אמר, כל זמן שהוא... הוא שאמרתי. אוקיי. הוא שאמרתי שיעקב בצעירותו... זה לא שהוא לא מכיר בו. את ההתחייבות לקבל את המצוות, זה כמו שאנחנו רואים הרבה אנשים היום אומרים, אנחנו רוצים, אני מאמין בלט, אבל לא רוצה לקיים את המצוות, אני לא רוצה להתחייב. זה קבלת התחייבות. זה נהדר, זה היה אלוקים שלי, זה התחייבות לדבר האלוקים המתגלה. עכשיו לי יש התחייבות שאני חייב. יעקב היה שומר תורה ומצוות, והכל כתוב שלפני תורה. אלא התחייבות, כמו שאתה אומר. ודאי שהוא היה מקיים את זה בכל מקרה. אלא לא מדין נדר, אלא מדין ציווי אלוקי. הוא נשא שתי אחיות. אנחנו רואים אצל אברהם אבינו שהוא לקח, הגיש חלב ובקר ביחד לאורחים המלכים. כן, עם החמאה. אבל האבות קיימו את המצוות, המדרש אומר לנו. ואני צריך לקיים את ההתחייבויות שלי לצופים. אנחנו עם החידה השבועית שלנו. אני אתחיל בעצם עם החידה של שבוע שעבר, עם הפתרון. השאלה הייתה כמה ילדים נולדו ללאה, והתשובה היא 7 בנים ובת. הילדים הם, כדי שאני לא אתבלבל, אני אקריא, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, ודינה הבת. והרב דיבר על זה מקודם בתוכנית. זה האישה בעצם הראשונה שהעניקה שמות לילדים שלה מתוך מה שקרה ומתוך החוויה שלה. יש לי חידה אליכם. בבקשה. אתם שאלתם חידה, אני שואל, כמה רגליים אתה רואה לשינקן? 3. כמה רגליים אתה רואה לשינקן? 3, תהפוך את זה. 3. כמה? 3. אני מראה לצופים. כמה אנחנו רואים פה? 4. אז זה 3 או 4. אלא באמת, בצד אחד של התפילין יש לנו שין עם 3 רגליים. 3 אבות. בצד, נכון. תיאסר דיינקוטה. זה? והשין של 4 רגליים כנגד 4 אמהות. ולכן כל הפרשה שלנו, שתי האמהות הנוספות, רחל ולאה, הם בעצם עוד 2 רגליים שהוספו לשין, וביחד יש לנו 4 אמהות. ויוצרים לנו בכלל את ההתחלה של כל העם שלנו, את כל התרבות שלנו. אז לך אלוהי. כן. כן, יאללה. רק אליך אלוהי קורא אני בלי קול, רק אותך תמיד ביקשתי, רק אותך מכל, שתשמע אותי קורא סומא מתוך הלב, ותאיר לי את הדרך שלא אהיה נופל, ותאיר לי את הדרך שלא אהיה Mm-hmm.
מרגש, שיר אהבה לקדוש ברוך הוא, כמה מרגש. אז כמו שאתם יודעים, בכל תוכנית גם לי יש מחויבות, המחויבות שלי כלפי הצופים. אז ככה, החידה שלנו להשבוע היא, היכן קבורה רחל אמנו? יש לזה סיבה, היכן שהיא קבורה, ויש לזה גם רמז, זה בפרשה הבאה. אז מהר לפתוח את החומשים, ולשלוח אלינו ל-5252 עם המילה שבת, היכן קבורה רחל אמנו. מתנת השבוע היא כוס יין ושמונה כוסיות נלוות. חברים וחברות, אני רוצה בשלב הזה להיפרד מחברנו היקר, הרב ישי בעבד, תפילין בית אל, המנכ״ל, והמייסד בעצם. היה תענוג לארח אותך פה, היה יופי של תוכנית. תודה רבה לך, תודה והצלחה לכם. בכל פועליך. אמן, שיש שבת נפלאה לכולם. אמן, תודה רבה. ואני רוצה להביא לכאן את הרב אבישי רוזן. קדימה. אבישי. מה קורה? ברוך הבא, אתה רחוק לי. אבל אני מרגיש אותך חבר. תן לנו איזה ככה, איזה וורט לשבת. תעמיס עלינו עוד קצת. בכיף. פרשת בעצם היא לא סיפורו הפרטי של יעקב, אלא סיפור של כל עם ישראל, וגם סיפורו של כל אחד ואחד מאיתנו כפרט. דרך הסיפור המופלא של חלום יעקב, התורה מבקשת מאיתנו לבדוק את החיבור בין העולם הרוחני שלנו לעולם הגשמי שלנו, ולראות בעצם את מיקומנו על הסולם יעקב הפרטי שלנו. אין עניין בזה שיהודי יעלה ויעלה ויעלה בעולם הרוחני שלו, ויהיה מנותק מהעולם הגשמי. העניין הוא לחבר בין שניהם, שהוא אוכל לעלות ולרדת, לעלות ולרדת. ואם תרצו, הרי זו באמת תיקון עולם במלכות שדי. השבוע, יש לנו הזדמנות לגלות בתוכנו את סולם יעקב בפרשה שלנו, שבו אפשר לנוע, כמו מלאכים, ולא רק על הרצפה פה, אלא גם למעלה ולמטה, למעלה ולמטה, כמו שנאמר, לא בשמיים היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. שבת שלום. איי, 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 איזה יופי, אתה מצליח להפתיע אותנו כל פעם מחדש, נהדר. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה.
קודם כל, באר שבע זה כאילו עיר נידחת בדרום וזה, אבל אנחנו, יש לה משמעות מאוד מאוד רצינית. למה? אתה לא יודע איזה רייטינג יש לנו שם. גם הפועל באר שבע דווקא בסדר גמור. אבל אנחנו קצת נכנסנו לעומק בעניין של הקבלה. כתוב בזוהר הקדוש, ויצא יעקב מבאר שבע, זה הבינה. יש לנו את הספירות העליונות, שזה ג' עליונות, שזה כתר חוכמה בינה, חוכמה בינה ודעת. חוכמה בינה דעת, כן. וזה הבינה. זה באר שבע. חכה. עכשיו, יש את הספירה האחרונה שנקראת מלכות. מה זה אומר? ויצא יעקב מבאר שבע, מסביר שם בזוהר הקדוש, שבאר שבע זה כנגד תורה שבכתב. למה? כי בעצם זה הבינה, הבינה נקראת תורה שבכתב. תורה שבכתב זה חמישה חומשי תורה. תורה שבעל פה זה חוכמה? ותורה שבעל פה זה מלכות, זה כנגד מלכות. זה בעצם כמו יש לנו שם י' כבבקה, שם הוויה, יש את ה' הראשונה ואת ה' האחרונה. ה' הראשונה מדברת על, היא בעצם מסמלת את התורה שבכתב. ה' האחרונה היא כוללת בתוכה גם את התורה שבעל פה, גם את התלמוד, הגמרא, את המשנה, את כל זה. פיתוח, מה שדיברנו בהתחלה. על הכל. כן. השלמות, מבחינת שלמות. יעקב נקרא תפארת, למה? כי הוא בעצם יוצא מהבינה, ויצא יעקב מבאר שבע, יוצא מהלימוד של תורה שבכתב, לא יוצא, כביכול עוזב, אלא יוצא כדי להשתלם ולהשלים בקרבו גם את מה? גם את החלק של וילך חרנה. חרן זה מסמל את התורה שבעל פה. למה? חרן בעצם זה מסמל את ספירת המלכות, והמלכות זה, תכף נסביר למה, זה מסמל, תכף נסביר למה, יש לנו כמה פירושים על זה, וזה מסמל את התורה שבעל פה. למה? מכיוון שתורה שבעל פה זה בעל פה, בפה. איזה עבר כנגד הספירות מכוון על הספירה של המלכות? זה הפה, זה כוח הדיבור, נכון. דוד המלך וזה הדיבור. השירה של דוד המלך וכל זה, זה תורה שבעל פה. עכשיו, מה המשמעות, למה וילך חרנה, למה חרן זה תורה שבעל פה? יש לנו לזה כמה פירושים. פירוש ראשון, חרנה זה מלשון חרון. חרון אף זה מלשון גבורה. כתוב שתורה שבכתב ותורה שבעל פה, אז תורה שבעל פה זה כנגד גבורה. אז לכן זה חרון, זה מסמל את זה. עוד דבר, חרון זה מלשון אחרון. כמו שהסברנו, שהאות האחרונה של שם י' כבב, כשם הוויה, זה מסמל את השלמות שיש בה גם את התורה גם את התורה שבעל פה. זה אחרון. ועוד דבר, יש משהו מאוד יפה. חרן, בלי וב, זה בגימטריה גרון. אוקיי. עם הכולל. מה זאת אומרת? גרון זה בעצם המוצאות של הפה. זה בעצם כוח הדיבור, שזה תורה שבעל פה. זה שלושת הפירושים שמצאנו בחז"ל, מה המשמעות של ויצא יעקב מבאר שבע, כלומר שהוא יצא ממה, מהבינה, מלימוד התורה שבכתב, כדי, לא יצא, חס ולום, עזב, כדי להשלים בקרבו גם את התורה שבעל פה. ולחזור, כאילו. ולחזור. עכשיו, מה המשמעות של השלמות הזאת? לכן יעקב נקרא תורה. יעקב בספירות הוא נקרא תורה. תיתן אמת ליעקב, אמת זו תורה, אמת ותפארת זה התורה. לא רק זה. כתוב שויהיו כל הנפש אשר יצאו ליעקב, אני חושב שזה בפרשת ויחי, 66. מה זה 66? 66 זה כתור משהו, הספרים, אני זוכר. 66 זה, כתור, זה קשור לתורה שבעל פה. מה זה? 60 יש בתורה שבעל פה, בגמרא, בתלמוד, 60 מסכתות. ושש ברכות, משניות. שבת, אירובין, ושש סדרי משנה. 66. לא רק זה, עוד דבר. כתוב ב-71 נפש. 71 זה פרשת שמות, נכון, אבל מתי, זה באמצע נולדו. יצא מארץ כנען, זה היה 66. עד שהגיע לפרשת שמות, שזה... בדרך, עשו ארבעה, ראית את זה. תגיע בסדר. עכשיו, זה מה שהמשמעות שכתוב, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. מה זאת אומרת אש? האש הזו מסמלת את האור הגנוז שכתוב לנו בזוהר הקדוש, שהוא גנוז למי שזוכה ללמוד גם את התורה שבעל פה. כלומר, לימוד הגמרא זה זכייה באור הגנוז. ולשרוף את הקש של עשיו. את הקש של עשיו בקרבן. אז אתה מצליח ככה לזכך ולתאר את עצמך. אני הייתי ממשיך איתך עד הבוקר, אבל אנחנו חייבים לשים סוף לתוכנית, הקלטות נגמרות לנו. חברים וחברות, אנחנו הולכים להדליק נרות כהרגלנו בקודש. שבת שלום לכל צופי ערוץ ההזדברות. אני שמש אפרתי, מושב ברקת. שבת בשבילי זה התרוממות הרוח והנפש, ואני מרגישה את השבת מיום שישי בבוקר, כבר השבת נכנסת בעצמות, בנפש. לכן אני מציעה על כל האנשים, כל מי שרוצה וכל מי שאוהב את השבת, לשמור על שבת, על קדושת השבת, ויראה ישועות בעזרת השם. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קדשנו מצוותיו וצוונו להדליק נר של שבת. ברוך מקדש השבת וברוך מקדש השבת. יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שתחונן אותי ואת אישי ואת בני ואת כל קרובי ותתן לנו ולכל ישראל חיים טובים וארוכים. הקדוש ברוך הוא תשמע לתחנוני
הילדים שלי ילכו בדרך השם, בעזרת השם, תפתח את ליבם לתורה ולמעשים טובים, ילכו מלאכת עבודת הבורא. ותן לכל איש מחסורו, וכל רפואה, חולי עמך ישראל, תן להם רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף. ולמי שצריך זיווג, שיהיה לו זיווג הגון. ומי שצריך פריה ורבייה, תן לו מתנת ידך, הקדוש ברוך הוא. אנא אדוני הושענא, אנא אדוני הצליחנא, אנא אדוני הושענא, אנא אדוני הצליחנא. שבת שלום וברך. מלאכים הקדושים העומדים במרומים אחון חידה ואין פותר השם ברחמיו נתן לי בית וגם לחם אך מדוע לביתו הוא לא חוזר מלאכים הקדושים אחוז חידה בלב כואב השם ברחמה ואיר לי שמש שצוחקת אך מדוע בצער הוא יושב מלאכים הקדושים אנא בקשו מאלוקים לשוב הביתה לפתור
המוזיקאי, אני חושב, הכי מוכר והכי ידוע. תודה, יקרי, תודה. הכי מחונן שאני יכול להגיד, אבי ומדינה. תודה רבה. כיף לשמוע ממך גם דברי תורה. כבוד הרב, תענוג, תענוג. שבת שלום ומבורך, ולכם צופים יקרים, היה לי כיף, כרגיל. אתם מוזמנים שבוע הבא, פרשה הבאה, בעזרת השם, בינתיים שיהיה לכם עונג שבת שלום. כי ידעת, ידעת את כולם, וידעת, ידעת מה קורה, מה אסור, מה מותר, מה הורע, מה ישר. אני יודע בעיניך לא נעלם דבר, אני יודע בעיניך לא נעלם דבר.